טוב, נרצה בעזרת השם להתחיל את השיעור היום. כמובן, גם השיעור הזה כקודמיו, אנחנו מקדישים אותו לעילוי נשמת המנוח שלום בוקרא בן שלביה, שהיום זה 3 חודשים שלו. באמת נהגו בכמה עדות לעשות כל 3 חודשים מעין אזכרה. אז יצא ככה שיעור בדיוק, גם כן בעזרת השם מוקדש לעילוי נשמתו, אמן כן יהי רצון. כמובן נפתח בעזרת השם בשיעור פרשת חיי שרה. אומר הפסוק, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. אומר רש"י, למה כתוב 100 שנה, כן, ו20 שנה ו7 שנים? להגיד לך שהייתה בת 100 כמו בת 20. רש"י לא כותב בת 100 כמו בת 20, רש"י כותב את זה באותיות. בת קוף כבת כף. למה רש"י דיבר באותיות? למה בת 100 כמו בת 20 אם הפסוק דיבר במספרים? למה רש"י צריך להפוך את זה לאותיות? תגיד בת 100 כמו בת 20. למה בת קוף כבת כף? אמר חכם אחד, אני הבנתי. יש 2 פרקים בתהילים, אחד בפרק כף ואחד בפרק קוף, ושניהם לכאורה 2 פרקים שונים אחד מהשני. פרק כף כולם מכירים. למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה, שגבך שם אלוהי יעקב. צרה. פרק קוף, מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ. אומר, יש הרבה אנשים שכשיש להם שמחה, דבר טוב, אז אומרים מזמור לתודה. אבל כשיש להם צרה הם לא אומרים מזמור לתודה, מתחילים לבכות, להתלונן. אומר אצל שרה אימנו, בת קוף כבת כף. פרק קוף בתהילים ופרק כף אצלה, זה היה אותו פרק. גם כשהייתה לה צרה, היא לא היה לה הריון עד גיל מאוחר, אבל כל יום הייתה אומרת מזמור לתודה לקדוש ברוך הוא, כי אם זה רצון השם, זה הכי טוב בשבילה. ככה הייתה מרגישה באמונה שלמה. לכן כתוב בת קוף כבת כף. חוץ מזה שרש"י רמז פה על האשכנזים שאין להם הבדל בין קוף לכף. אצלנו הספרדים יש קוף שהיא יותר עמוקה מהכף. יש ביניהם הבדל. אם אתה אומר וקרא זה אל זה ואמר, אתה אומר וקרא, זה נשמע וקרא בכף, זה לשון חפירה. מה, הוא חפר לו אחד לשני? לא. וקרא בקוף, צריך להדגיש את הקוף. אז אומר בת קוף כבת כף, בסדר. אבל יש פה רמז גדול לאדם, לסמל לו הכל מאת השם יתברך. ולכן צריך להודות על הכל ולהגיד מזמור לתודה על הכל. אברהם אבינו קורא לאליעזר, אומר לו, לך תביא אישה לבן שלי יצחק. אליעזר הולך ועושה ניסיון עם הקדוש ברוך הוא, ואומר לו, אני מחפש לא אישה רגילה, אני רוצה אישה בעלת חסד, אבל לא בעלת חסד רגיל. אני רוצה חסד מעבר לרגיל. מה הוא מחפש? אומר בורא עולם, אני צמא, באתי מדרך רחוקה, והיה הנערה אשר אומר אליה, עתינה קדך ואשתה, ואמרה, שתה, וגם לגמליך אשב, אותה הוכחת לעבדך ליצחק, ובה ידע כי עשית חסד עם אדוני. אומר, אם אני אבקש ממנה משהו קטן, רק תביא בשבילי לשתות. ואם מעצמה תגיד, מה זה בשבילך? ומה עם כל הגמלים? אני אשאב גם לגמלים. היא תעשה משהו שגם לא ביקשתי ממנה. זה מראה שהיא בעלת חסד גדולה, והיא הכי מתאימה לבית של אברהם אבינו, שהוא בית של אנשי חסדים. אותה הוכחת לעבדך ליצחק. הוא מחפש אישה שהיא בעלת חסד. למה? אליעזר בא ללמד אותנו כמה החסד זה דבר גדול בעולם. יהודי שעוזר לחבר שלו, יהודי שעוזר לשני, כמה זה דבר גדול. הרי כתוב בפסוק, עולם חסד ייבנה. זאת אומרת, כל הבנייה של העולם, כל הקיום של העולם הוא בחסד. מסביר רבנו בחיה עליו השלום. אומר שהרי העולם נברא רק ביום, ולא בלילה. וביום יש 12 שעות, כי היממה 24 שעות, אז ביום לבד יש 12 שעות. אז אם היום העולם נברא רק ביום, אז כל יום העולם נברא במשך 12 שעות. יום ראשון 12 שעות, יום שני 12 שעות, עד היום השישי, היום השביעי שבת. אז בעצם 6 ימים כפול 12. כמה שעות נברא העולם? 3 ימים. 6 ימים כפול 12 שעות. כמה שעות סך הכל? 72 שעות נברא העולם. 72 זה בגימטריה חסד. ח' זה 8, סמך 60 וד' זה 4. ביחד יוצא 72.
לא סתם זורקים בה בכנסת 72, זה מספר שיש לו בסיס. זה חסד. 72 זה חסד. עב. ולכן, בא להגיד, עולם חסד ייבנה. זה הסוד של הפסוק. העולם כולו נבנה ב-72 שעות, שזה בעצם גימטריה חסד, להטביע את כוח החסד בעולם. הגמרא מביאה שרבי חייא אמר לאשתו. מה אמר לה לאשתו? אמר לה, תקדימי לעני לחם. כשהוא בא, תקדימי לו לחם. אמר לו, למה אתה אומר לי את זה? אמר לה, כי איך דלקדמו לבנייך. וואי וואי, זה משפט קשה, אמר לה. אמר לה, תקדימי לחם, כדי שגם לבנים שלך יקדימו להם לחם. אמרה לו, מילת קלייתת להוא, מה אתה מקלל אותם? לא הבנתי, אתה מקלל את הילדים שגם הם יצטרכו ויהיו נזקקים? למה אתה אומר ככה? מה ענה לה? אמר לה, כתוב בפסוק, כי בגלל הדבר הזה. מה זה בגלל? דרשו חכמים, גלגל הוא שחוזר בעולם. זאת אומרת, בעולם יש גלגל. וכמו שהגלגל מסתובב, גם המצב רוח של האדם והחיים שלו מסתובבים. פעם הוא למטה, פעם הוא למעלה, פעם למטה. לא היה אחד בא לכותל, כולם צועקים, אנא השם פרנסה, אנא השם ילדים, אנא... ומה הוא צועק? ריבונו של עולם, תעשה לי פנצ'ר בגלגל. אמרו לו, איזה פנצ'ר? על מה אתה מתכוון? אמר להם, חז"ל אמרו, גלגל הוא שחוזר בעולם. אני עכשיו נמצא למעלה, עשיר. אני מבקש ממך רק תעשה פנצ'ר בגלגל, שלא יסתובב. תעשה טובה, שאני אשאר עשיר. יש בכותל, אתה מוצא כל מיני. היה זה אחד עשיר, ריבונו של עולם, יש לי פה עכשיו עסקה, 50 מיליון שקל. תעשה טובה שהעסקה תצליח, 50 מיליון שקל. פתאום בא לידו איזה אחד מסכן עני. אומר, ריבונו של עולם, ישר 150 שקל לשבת, קניות לשבת. הוא שמע את זה. הוציאה 150, אמר לו, כך, אל תהרוס את השוק. לך מפה, אני מדבר איתו על סכומים, אתה מדבר פה. אז יש כל מיני בקשות. תעשה פנצ'ר בגלגל. אז גלגל הוא שחוזר בעולם. אמר לה, אני לא מקלל אותם, זה גלגל שחוזר. ואם אדם עושה חסד, לעצמו הוא עושה חסד. אם אדם נותן צדקה, לעצמו הוא נותן צדקה. זה בחינה של גלגל. בתוך המילה גלגל יש את האות ג'. ג' אומרת הגמרא שהיא מסמלת על הגומל חסדים. ג' ד' זה הדל, זה העני. הד' זה הדל. הג' זה העשיר. הוא גומל חסדים. בגלל זה תראו את הרגל של הג' לאן היא פונה? לכיוון הד'. שמתם לב, כל האותיות הן יושבות במקומם, אבל הג' הרגל שלה פונה לד'. למה? זה מסמל על העשיר שהוא עוזר לעני, לד'. אז למה הגב של הג' לכיוון? למה הגב של הד' לכיוון הג'? למה הגב שלו לכיוון הג'? כי העני, אומרת הגמרא, מתבייש להסתכל בפניו של העשיר. אז הוא מפנה לו את הגב. הגב שלה לכיוון הג', כי הוא מתבייש, מה יעשה מסכן? לא נעים לו שהוא צריך לחם של הבריות. אז לכן הוא מפנה לו את הגב. אבל ככה בעצם הוא עוזר לו. אז מה זה גלגל? גלגל זה כביכול כמו ראשי תיבות. גומל לאחרים, גומל לעצמו. זאת אומרת, מה שעשית לאחרים, בעצם גמלת לעצמך. בגלל זה העולם נברא כדורי. כדור הארץ הוא בצורה עגולה. למה? ללמד את האדם, תזכור, גלגל הוא שחוזר בעולם, תעשה צדקה. פעם גם כל האולמות היו עושים צלחות עגולות. זה מה שהיה כל הזמן, רק עגול. היום התחילו לעשות מרובע, מלבן, זה. אבל למה היו עושים עגול? באמת האדם, עכשיו אתה אוכל סעודה, דשנה, אל תשכח את העני, גלגל הוא שחוזר בעולם. זה הצורה העגולה, ללמד לו שאתה אוכל עכשיו, אל תשכח גם את העני. כי כשאתה תיתן, אז מהשמיים ירחמו גם עליך. אז חסד זה דבר גדול, זה מה שחיפש. באמת אנחנו רואים כשרבקה חוזרת עם אליעזר, היא רואה את יצחק מרחוק. כתוב, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ארץ. והיא ראתה אותו, מה קרה לה? ותיפול מעל הגמל. למה כתוב ותיפול מעל הגמל? מה זה משנה מאיפה היא נפלה? ותיפול, מה זה מעל הגמל? מה הדגשה? כי גמל, מה זה גמל? זה מלשון גומל חסדים. גמל זה מלשון גומל. היא חשבה שהיא גומלת חסדים, אבל כשהיא ראתה מה זה יצחק, היא ראתה את הגמילות חסדים של יצחק, היא הבינה שמה? שהיא כלום לעומתו. ואז היא נפלה מעל הגמל. זה הבחינה, היא הבינה שהגמילות חסדים שלה לעומת יצחק זה לא ישווה. למה? כי יצחק, למרות שהוא היה בחינה של מידת הדין, אבל הגמילות חסדים שלו הייתה כמו אבא שלו, אברהם אבינו. צר קלסתר פניו של יצחק דומה
לאברהם. מה כולם אמרו? מה זה? בטוח ששרה התעברה מאבימלך. מה עשה השם? עשה קלסתר פניו של יצחק דומה לאברהם, ואז שתקו. ואז כולם אמרו, אברהם הוליד? תגידו, לא עולה לכם על זה שאלה? הרי כתוב, וכי היה צריך להוכיח? טוב, מה נעשה? יש ליצנים של הדור. כתוב שהיו ליצני הדור, שהיו עושים ליצנות. אז בשביל להשתיק להם את הפה, אז השם צר קלסתר פניו של יצחק דומה לאברהם. אבל וכי זה הוכחה? לא הבנתי, אם יצחק דומה לאברהם, אז זה הוכחה שאברהם הביא אותו. הרי כתוב בירושלמי שהיה איזה מלך אחד, בא לפני רבי יהושע בן חנניה. אמר לו רבי יהושע, זהו, אני רוצה לגרש את אשתי, היא בגדה בי. אומר לו, איך אתה אומר ככה דבר כזה? אומר לו, אני אשאל אותך שאלה. איך יכול להיות, אני לבן אשכנזי, ואשתי אשכנזייה, ויצא לנו ילד כושי? זה יכול להיות הגיוני דבר כזה בעולם? בטוח שהיא בגדה, אני רוצה לגרש אותה. אמר לו רבי יהושע בן חנניה, רגע, שאלה אחת אני שואל אותך. מה יש לך בעלייתך? בחדר משכבך, מה יש לך בקיר למעלה בגג? בתקרה, מה יש לך בתקרה? אמר לו, יש לי שם, אני פשוט אוהד כדורסל, ויש לי שם את התמונה של איך קוראים לו זה, הענק הזה, מייקל זה, יש לי שם, שמתי אותו שם. אני רואה אותו, נותן לו דש כל שלום, מה נשמע? ככה שמתי אותו תמונה שלו, פוסטר. אמר לו, אם ככה אשתך בסדר גמור. אלא מה? שבזמן המצווה הסתכלה על הדמות הזאת, ולכן הוולד נוצר כמוהו. זאת אומרת, יש מצב שכביכול אישה עושה מעשה לא טוב, אבל היא מערערת באותו זמן על בעלה, והילד יוצא דומה לו, אז מה עשינו בזה? אז יכול להיות, הליצנים, הרי ליצנים תמיד יחפשו משהו ללוץ, אז לעשות ליצנות. אז יגידו, תשמע, מאבימלך התעברה שרה. זה שהוא דומה לאברהם, כי היא ערערה באברהם. מה זאת אומרת? לא איך תשתיק אותם עכשיו? אלא הנקודה פה, זה לא צר קלסתר פניו של יצחק, זה לא רק הדמות, זה לא רק המראה. אלא הבחינה פה, שהרי כולם ידעו שאברהם הוא מידת החסד, ויצחק הוא מידת הדין. ומי שהוא מידת הדין, אתה מצליח לחלץ ממנו איזה חיוך, משהו? תראו אנשים שהם ממידת הדין, אתה מצטער שפגשת אותו ברחוב בבוקר. עשה טובה, למה פגשתי אותך? שואל אותו, מה נשמע? אומר לך, אל תשאל. עכשיו ששאלת נהיה יותר גרוע. תעשה טובה, אל תשאל. למה שאלת? יש אנשים מידת הדין. אתה מצליח לחלץ מהם איזה חיוך? כלום. ופתאום ראו את יצחק, שמראה פניו, מה? מחייך, שמח, מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. אמרו, איך יכול להיות מידת הדין ככה? אמרו, אלא ודאי שזה לא מאבימלך, אלא מאברהם, שאז הכוח של החסד של אברהם נכנס גם ביצחק, ובגלל זה הוא מחייך, הוא שמח, הוא מקבל כל אדם בסבר פנים גם באופי וגם יפות, גם באופי. על האופי זה הוכיח להם שזה באמת הבן של אברהם. אז שהיא ראתה את הגמילות חסדים של יצחק, אמרה, מי אני שאני יכולה לעמוד בכלל? ותיפול מעל הגמל. ואז מה היא לוקחת ישר? את הצעיף. כתוב, ותיקח את הצעיף ותתכס. מה זה הצעיף הזה עכשיו? מה זה, מטפחת? מה זה הצעיף הזה? צעיף? כמו שלובשים, של האוהדים, צעיף? איזה צעיף זה? מה אתם אומרים? ותיקח את הצעיף ותתכס. מה זה הצעיף הזה? הרי רבקה ממנו כל הזמן הייתה מכוסה בצעיף. אז מה הבחינה? תדאג, זה היה תפוס טוב. מה התשובה? אומרים רבותינו, יש פה רמז גדול. הגמרא אומרת, מסכת ברכות, דוד המלך היה יושב כל הלילה ועוסק בתורה ובשירות ותשבחות. לפנות בוקר היו נכנסים אצלו חכמי ישראל. אומרים לו, אדוננו המלך, עמך ישראל צריכים פרנסה. אין לאנשים כסף, מה עושים? תעשה טובה. מה אומר להם דוד המלך? לכו והתפרנסו זה עם זה. לכו תתפרנסו אחד מהשני. העשיר ייתן לעני ונגמור את הבעיה. מה הם עונים לו? אומרים לו, אדוננו המלך, אין הקומץ משביע את הארי, ואין הבור מתמלא מחולייתו. אמרו לו, מה, כבר כמה ייתנו? זה לא, יש הרבה עניים, מה נעשה? וגם אין הבור מתמלא מחולייתו, שאתה לוקח בור, מוציא חול, אחרי זה מחזיר אותו, אף פעם זה לא יהיה אותו דבר. אז אמרו, איך אנחנו נתפרנס? מה אומר להם דוד?
אתם יודעים מה? מיד אמר להם, לכו תילחמו בפלישתים ותיקחו מהם שלל, מלכוח. אומר, מיד היו נלחמים, מיד היו מתייעצים עם הסנהדרין, לוקחים עצה משרי הצבא, שואלים באורים ותומים, ואז יוצאים למלחמה, וככה הם מביאים שלל. האמת, אחד התפלא מאוד על הדבר הזה. אמר, אני לא מבין. בשביל להביא כסף, ללכת להילחם? בשביל להביא כסף, ללכת לסכן אנשים במלחמה כדי להביא כסף? מה זה אמר להם צאו וילחמו? אתה מסכן פה אנשים, בשביל מה? בשביל ממון? איך זה יכול להיות? הוא אומר, אם אתה תקרא את פרשת שופטים, אתה מבין מה דוד המלך, את העומק שלו. כתוב בפרשת שופטים, שלפני שהיו יוצאים למלחמה, היו השוטרים עומדים, והיה הכהן עומד ואומר לאנשים, תקשיבו טוב, יש פה אנשים שיחזרו היום הביתה מהמלחמה. אמרו לו מי? אמר מי? שבנה בית חדש ולא חנכו. מה יעשה? יחזור הביתה. מי שהרס אישה ולא לקחה, יחזור. מי שנטע כרם ולא חיללו, יחזור לביתו. זאת אומרת, כל מלחמה היו שואלים את השאלות האלה, ומי שעשה היו חוזר הביתה. אומר, לזה התכוון דוד. למה? כשהיו גבאי הצדקה דופקים אצל אנשים, אומר, תעשה טובה, יש פה עניים בעם ישראל, תעשה צדקה. מה האנשים היו אומרים? אתם איתי רבי ישראל או שאתם עם החומוס? תהיו איתי חבר'ה. אתם יודעים מה היה אומר להם? היה אומר להם, תשמעו, אין לי כסף. אין לי. אין לי. כל בן אדם שהיו דופקים לו בדלת, תעשה טובה, יש עניים של ארץ ישראל. הוא אומר, או שהיה אומר, אנחנו כבר תרמנו, או שהיה אומר, אין לי כסף. זה מה שהיה אומר. לא פעם אחת דפקו לו קמצן. אמרו לו, הנה, יש פה אחד שמבקש, אבא, יש פה אחד מבקש תרומה למקווה. אמר לו, תן לו כוס מים. מה אנחנו יכולים לעשות? זהו, לא מעבר לזה. קמצן. אומר, אין לי. עכשיו, איך תוכיח שבאמת יש לו? הוא אומר, אין לי. זה אומר, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי. מה תעשה? לכן היה אומר להם, דוד, תצאו למלחמה. תצאו למלחמה, היה הכהן אומר, מי בנה בית חדש? כל אלה שבנו בית חדש. אתה מצביע, אז יש לך כסף. אתה אמרת, אין לי, אין לי, אין לי. תעמוד פה בצד. מי נטע כרם ולא חיללו? כל המד... יש לך, תעמוד בצד. וככה היה גובה מהם כסף. לא היו באמת יוצאים למלחמה. זה היה רק פרוצדורה, רק כדי לתפוס את האנשים, כן, מה שנקרא. לתפוס אותם אלה שאומרים אין לי, ובאמת להוציא מהם כסף בשביל ענייה. ככה הוא מסביר את המהלך. אבל אתה רואה שהמשפט שאמרו לו החכמים לדוד המלך, עמך ישראל צריכים פרנסה. אם ניקח את המילה צעיף, ותיקח את הצעיף ותתכס, שהיא ראתה את כוח הגמילות חסדים של יצחק, אז היא לקחה את הצעיף. המילה צעיף בנויה מ4 אותיות, צדי, עין, י' ופ'. זה בדיוק ראשי תיבות של עמך ישראל צריכים פרנסה. זה ראשי תיבות צעיף. עמך ישראל צריכים פרנסה, היא כאילו רומזת לו יצחק, אם יש בך כוח כל כך גדול של גמילות חסדים, תשפיע אותו על עם ישראל, כי עמך ישראל צריכים פרנסה, צריכים מזון, צריכים חסדים. באמת חז"ל אומרים, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה, שאפילו אליהו הנביא לא נענה אלא בתפילת המנחה, שנאמר, ויהי בעלות המנחה. חז"ל ציוו אותנו על תפילת שחרית, תפילת מנחה ותפילת ערבית, 3 תפילות ביום. אברהם תיקן תפילת שחרית שנאמר, וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם, ואין עמידה אל התפילה שנאמר, ויעמוד פנחס ויפלל. יצחק תיקן תפילת מנחה שנאמר, ויצא יצחק לסוח בשדה, ואין שיחה אל התפילה שנאמר, תפילה לעני כי יעטוב ולפני השם ישפוך שיחו. יעקב תיקן תפילת ערבית שנאמר, ויפגע במקום, ואין פגיעה אל התפילה שנאמר, ואתה תתפלל בעד העם הזה, ואל תישא בעדם רינה, ואל תפגע בי. כאילו השם אומר לנביא, אל תתפלל אליי. אז 3 תפילות האלה שתקנו, אנחנו מתפללים אותם. אבל מי שיסתכל, בגמרא נפסק להלכה שתפילת שחרית היא חובה. תפילת מנחה חובה. תפילת ערבית רשות. זאת אומרת, מעיקר הדין היא רשות. רגע. פה יש שאלה קשה. הרי מי תיקן תפילת שחרית? אברהם. אתה אומר, יאללה, התפילה שלו חובה. יצחק, חובה. התפילה של יעקב, הבחיר שבאבות, מה אתה אומר? לא. התפילה שלך רשות. אם רוצים יתפללו, אם רוצים לא יתפללו. מה זה, לא פגיעה בכבודו של יעקב? להגיד דבר כזה? לא פגיעה בכבודו של יעקב להגיד דבר כזה שתפילה שלו היא רשות? מה הפשט פה? מה העניין? אם תתבוננו תראו שזה דווקא הכבוד הכי גדול של יעקב. למה?
הגמרא במסכת ברכות דף כ"ז מספרת סיפור מדהים. אומרת הגמרא פעם מעשה בתלמיד אחד שבא לפני רבי יהושע. אמר לו רבי יהושע, תפילת ערבית, רשות או חובה? שאלה. אמר לו רבי יהושע, רשות. מה עשה אותו תלמיד? הלך אצל רבן גמליאל, הנשיא. אמר לו, תפילת ערבית רשות או חובה? אמר לו חובה. אמר לו, ורבי יהושע אמר לי רשות. בוא סיבר את המצב עכשיו. סרסה. אמר לו, ככה אמר רבי יהושע, חולק על הנשיא, חכה פה שיכנסו בעלי תלמידי חכמים לבית המדרש. נכנסו תלמידי חכמים, קם רבן גמליאל אמר, רבותיי, תפילת ערבית חובה, יש מי שחולק? קם רבי יהושע אמר לו, לא, אף אחד לא חולק עליך, כולם מסכימים איתך, מה אמרת קדוש? אמר לו, והרי משמך אמרו לי שאתה אמרת רשות. איך אתה עכשיו אומר? אמרו לי שאתה אמרת רשות. אמרת רשות? אמר לו, עכשיו תוך כדי הוא מסתכל על התלמיד הזה שאמר, אמר לו, משמך אמרו לי רשות. קם רבי יהושע על רגליו, אמר, תשמע, אלמלא אני חי והוא מת, יכול החי להכחיש את המת. יכלתי להגיד מה פתאום, לא אמרתי, אבל עכשיו שאני חי והוא חי, אין החי יכול להכחיש את החי. אמרתי. אמר לו, אמרת? תעמוד על רגליך. העמיד אותו על רגליו, כל השיעור. התחילו העם בבית המדרש מרננים. ומה, ככה עושה לרבי יהושע, לא יפה. מעמיד אותו, גם שנה שעברה היה לו בעיה, העמיד אותו. אמרו, אם ככה אנחנו לא רוצים יותר את רבן גמליאל בנשיאות. מחילה, לא ככה צריך להתנהג נשיא, לא רוצים אותו בנשיאות. אמרו, טוב, נעביר אותו. את מי נמנה במקומו? אולי את רבי יהושע. הוא לא יפה, הוא בעל המעשה. זה לא נעים. הוא יצא, הוא יבוא, זה לא יפה. אמרו, טוב, רבי עקיבא, לא לדום. אמרו, לא, רבי עקיבא אי אפשר, למה? כי הוא בן גרים, ואין לו זכות אבות. ואם רבן גמליאל ייתן עליו קפדה, אז הקפדה יכולה לתפוס, כי אין לו זכות אבות. אז אמרו, היחיד שנשאר לנו זה רבי אלעזר בן עזריה. רק הבעיה היחידה שהוא צעיר, הוא היה רק בן 18 אותו זמן. כולו שערות שחורות, בן 18, כולם מריות שם בבית מדרש עם זקנים לבנים, איך הוא ייכנס לשם? יטרפו אותו. אמרו לו, אתה מוכן להיות נשיא? אמר להם, אני לא עושה כלום, בלי להתייעץ עם אשתי. מה אשתי תגיד? אני אשמע. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. הלך לאשתו, אמר לה, תשמעי, רוצים למנות אותי נשיא. מה את אומרת? דרך אגב, מפרשים מביאים שם, שהוא היה חייב להתייעץ איתה, כי הרי נשיא עונתו פעם בחודש, כן? לא כמו תלמיד חכם שעונתו כל שבוע. נשיא זה צריך יותר פרישות. אז צריך לבקש אישור מהאישה. אמרה לו, בשביל מה אתה צריך את זה? כמו שהורידו את רבן גמליאל, תעצבנו עליו, גם עליך יום אחד יתעצבנו ויורידו גם אותך, בשביל מה? אמר לה, ואני שואל אותך שאלה, בן אדם שיש לו כוס, משהו מיוחדת, זכוכית לבנה, משהו מיוחד, מה יגיד? לא, אני לא אשתמש בה, אולי תישבר? אשתמש בה, ישתה בה, אם תישבר, אבל לפחות תוך כדי מה? הוא נהנה ממנה. אמרה, לא, אז אם ככה, בסדר. הלך לישון בלילה, נעשה לו נס, קם בבוקר, צמחו לו 18 שורות של זקן לבן. ומאז הוא היה כל הזמן אומר, אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, כמו שכתוב בהגדה של פסח. הרי אני כבן 70 שנה. מה זה כבן? אתה בן 70 או לא בן 70? אומר לו, אני בן 18 בסך הכל. אבל אני נראה כמה? אני נראה כמו בן 70. באמת הרמ"א מפנו מגלה סוד גדול שנשמת רבי אלעזר בן עזריה כבר הייתה בעולם פעם אחת. איפה? אצל שמואל הרמתי, שמואל הנביא. כתוב משה ואהרון בכהניו ושמואל וקורא שמו. שמואל היה לוי, נכון? שמואל הבן של חנה הוא היה לוי. ומשה ואהרון, משה לוי, אהרון כהן. אז איך שמואל שקול כנגדם? זה כהן ולוי מול לוי. איך הוא שקול כנגדם? בפעם הבאה שהוא יבוא לעולם אצל רבי אלעזר בן עזריה, הוא היה כהן. רבי אלעזר בן עזריה היה כהן. אז היה לו גם את הלוי וגם את הכהן. תצרף את שני הגלגולים שלו בעולם, היה לו גם כהן גם לוי. עכשיו, פלא גדול ששמואל היה צריך להאריך ימים, אבל הוא נפטר בגיל 52. למה? בגלל שהשם מאס בשאול, ולא רצה אותו להיות מלך, ושמואל ביקש מהקדוש ברוך הוא שמעשי ידיו לא יהיו בטלים בחייו. הוא אומר, אני המלכתי את שאול, ואני לא יכול לראות שאתה מוריד אותו כשאני חי. אני לא יכול לראות דבר כזה. איך מעשי ידיי בטלים בחיי? לא מוכן. אז אמר לו השם, אז אם ככה מה? אני אקח אותך לפני, אבל אמר לו, רגע, אבל מה יגידו אנשים? בטח בחטאו מת, תראה צעיר בחטאו. מה עשה השם? הקפיץ עליו זקנה. כתוב זקנה קפצה עליו. אצלנו אחד רק התחיל להיכנס בבית מדרש, וקרא את הגמרא הזאת, והוא קורא, זקנה קפצה עליו. אמרתי לו, לא זקנה, זקנה, כי כתוב בלי יוד.
זקנה קפצה עליו, מה אתה עושה? יש כאלה מתחילים את הגמרא, עוד לא. אחד התחיל ללמוד מסכת ביצה, ביצה שנולדה ביום טוב, בית שמאי אומר תאכל, בית הלל אומר לא תאכל. אז איך הוא קרא את זה? וכתוב בראשי תיבות, בית שין ובית ה'. ביצה שנולדה ביום טוב, ברוך שמו אומר תאכל, וברוך הוא אומר לא תאכל. אז קם לו השני, יותר מג'נון ממנו, אמר לו רגע, אז למה הקדים את ברוך שמו לברוך הוא? בדרך כלל אומרים ברוך הוא ברוך שמו. אז הוא אומר, זה באמת שאלה קשה מאוד. עד שהוא עיין שעה, אמר לו, הנה הגמרא שואלת, מה יתעמד ברוך שמו, מה יתעמד ברוך הוא? בסדר, יש. מתחילים, תן להם, מה קרה? זקנה קפצה עליו. עכשיו, מי בעצם השלים את הגיל שלו, את הבחינה של הגיל שלו? זה הגיל 52, רבי אלעזר בן עזריה הוא גלגול של שמואל, והוא היה באותו זמן בן 18. 18 ועוד 52, כמה זה? עכשיו תבין את הסוד של המילים. הרי אני כבן 70, לא רק בגלל שאני נראה זקן כמו 70, אלא שאם תצרף את ה-52 של שמואל וה-18 שלי, כמה יצא? הרי אני כבן 70 שנה, זה מה שהוא בא להגיד. לכן הוא אמר, הרי אני, זה 18, כבן, בתוך המילה כבן יש בית נון. בית נון זה 52, אם תצרף את אני עם הבן 52, אז יצא 70, ולכן הוא אמר כבן 70 שנה. מה זה שנה? ראשי תיבות, נשמת שמואל הרמתי. אומר, אני נשמת שמואל הרמתי, ולכן אם תצרף אותנו ביחד, אנחנו נחשבים 70. כך הוא אומר. אומרת הגמרא, ראה רבן גמליאל ככה. עכשיו, מה קרה? באותו יום סילקו את שומר הפתח. רבן גמליאל שם שומר בכניסה. רק מי שהיה תוכו כברו, היה נכנס. מה זה תוכו כברו? שהפנימיות שלו והחיצוניות שלו אותו דבר. יש אנשים בחיצוניות נראים חבל על הזמן. הפנימיות? לא. אז הוא היה בודק אותם. רק מי שתוכו כברו, יכול. אם תיקחו את המילה תוכו וכברו, תוכו זה בפנים, כברו זה בחוץ. המילה תוכו, הכף וו, שזה שם הוויה, נמצא בפנים. והמילה כברו, הכף וו, שזה שם הוויה, נמצא בחוץ. זאת אומרת, הוא הוויה גם מבחוץ וגם מבפנים, כן? תוכו כברו. שאל המקום, מי היה שומר בפתח? לא הבנתי. אם זה היה אדם שיכול להבחין ברוח הקודש מי תוכו כברו או מי לא, אז מה הוא עושה בפתח? שייכנס לפנים. ואם זה אדם פשוט, איך הוא יודע על הדעת מי תוכו כברו או מי לא? מה תגיד? אתה כן, אתה לא. מי אתה בכלל? אמר שרבן גמליאל השביע מלאך, הוריד מלאך מן השמיים. עם מלאך אתה לא יכול להתווכח. אומר לך, אדוני, תעמוד בצד, אתה לא... כתוב שלעתיד לבוא המשיח יבחן את האדם לפי הריח. הוא יריח את האדם ויאמר, רגע, בוא לפה. אתה מריח לא משהו. מה לא משהו? שמתי שם פה פינוק, שם פה כיף, שם פה זה בסמים. אומר לו, בסמים טוב, אבל אתה במעשים שלך לא מריח משהו. כתוב, ויריחו ביראת השם. כתוב בגמרא, אותו היום סילקו לשומר הפתח. סליק בארמית זה עולה. העלו את שומר הפתח, אמרו לו, תעלה, זהו, לא צריך מלאכים פה. פתחו את הדלתות של הבית מדרש, ונכנסו מלא תלמידים, התווספו, אומרת הגמרא, 400 ספסלים בבית המדרש, ויש אומרים 800 ספסלים בבית המדרש. תחשוב, כל ספסל יושבים עליו לפחות? 6 אפילו יותר, כן? תחשוב כמה אנשים התרבו בבית המדרש. ראה את כל זה רבן גמליאל. אמר, מה, מנעתי תורה מעם ישראל? כל אלה רצו ללמוד. אז ליישב את דעתו, הראו לו בחלום הלילה, כדי חרס ריקים. כאילו, תוכם לא קברה. אבל גמורת ולאי, זה לא היה נכון, הם באמת היו צדיקים. רק אמרו, תשמע, לא יודע מה, ניכנס, יגיד לנו המלאך, אתה לא מתאים, יבייש אותנו, לא רוצים לבוא לבית מדרש כזה שיש אומרים. ועכשיו הם נכנסו. באותו יום פתרו את כל הספקות שהיה להם. היה להם מלא ספקות, ובגלל שהיו כל כך תלמידי חכמים, פתרו את כל הספקות, את כל הבעיות, את כל הקושיות, הכל נפתר. כל הבעיות פתרו אותן. ראה את זה רבן גמליאל, אמר, רגע, לא יפה מה שעשיתי. אני אלך לבית של רבי יהושע לבקש ממנו סליחה. הלך לבית של רבי יהושע, דופק בדלת. נכנס, הוא רואה כל הבית, הקירות בצבע שחור. אסווד, שחור. אמר לו, תגיד לי, מה זה מודה חדשה לצבוע ככה שחור? מה הולך? אמר לו, אוי לו לדור שאתה פרנסו. שיהיה אתה מכיר בצערם של תלמידי חכמים. אני עובד פחמי, זה העבודה שלי, אני פחמי. מזה אני מתפרנס, בגלל זה הבית ככה שחור, אני פחמי. אמר לו רבי יהושע, נעניתי לך מחולי. הנה, אני מבקש ממך סליחה, תעשה טובה על מה שעשיתי לך, תמחל. אמר לו, אני לא סולח, לא מוחל. אמר לו, עשה למען כבוד אבא. עשה למען כבוד אבא. רש"י מפרש, מה זה כבוד אבא? כבוד הנשיאות. אומר לו, אני הבן של רבן שמעון בן גמליאל, הבן של רבן גמליאל, הבן של הלל הנשיא.
תעשה למען כבוד אבא, כבוד הנשיאות. אמר לו, אתה יודע מה? לכבוד הנשיאות, לכבוד אבא, אני סולח. בסדר. עכשיו אמרו, טוב, מי ילך לבית המדרש להודיע שרבי יהושע התפייס, ואפשר להחזיר את רבן גמליאל חזרה לתפקיד שלו. היה שם איזה חד כובס, אמר להם, אני אלך ויודיע. צרקו את הדלתות של הבית מדרש, אמרו שאף אחד לא נכנס, שהעבדים של רבן גמליאל לא יצערו את החכמים, סגרו. ראה רבן גמליאל שלו, אמר לרבי יהושע, אני אלך איתך ביחד. באמת הגיעו, אמרו לו, רבי יהושע, אתה התפייסת, כלום, כל מה שעשינו בשבילך, אם אתה התפייסת, אז בסדר. אבל אמרו, איך נעשה עכשיו? רבי אלעזר בן עזריה כבר מיננו אותו, להוריד אותו אי אפשר, למה מעלים בקודש? ואין מורידים. טוב, אז אולי זה ידרוש שבת אחת וזה ידרוש שבת אחת, יבואו להתגרות ביניהם, לריב. אז אמרו רבן גמליאל ידרוש 3 שבתות, ורבי אלעזר בן עזריה שבת אחת. מכאן אמרתי להם בבית כנסת, יש סמך לשבת חופשה לרב פעם בחודש, כן? למה? הנה, 3 שבתות הוא ידורש, שבת אחת, שבת חופשה. בגלל זה כל פעם שהיו אומרים דרשה, שאלה ראשונה שהיו שואלים אותך, שבת של מי הייתה? שבת של מי? מי דרש היום? זה רבן גמליאל או רבי אלעזר בן עזריה? לדעת מי פוסק את ההלכה. בסופו של הסיפור הזה הגמרא שואלת, ואותו תלמיד, מה נו אהבה? זה היה התלמיד הזה ששאל את רבי יהושע והלך לרבן גמליאל ועשה את כל הבלגן הזה. מי זה התלמיד הזה? לא כתוב בהתחלת השם שלו. אומרת הגמרא, אותו תלמיד, מה נו אהבה? מי זה היה? רבי שמעון בר יוחאי. זה היה התלמיד. רבי שמעון בר יוחאי. שאל אחד החכמים, למה הגמרא חיכתה עד עכשיו? מה זה, ספר מתח? למה לא אמרה לנו מההתחלה מעשה ברבי שמעון בר יוחאי? למה לכתוב מעשה בתלמיד אחד ולמשוך אותנו עד סוף הסיפור? אומר, כי אם היית מההתחלה, קורא רבי שמעון בר יוחאי, אומר, איך הגיעה תקלה ככה על ידו? שהוא עושה ככה סכסוך והורידו את רבן גמליאל, אבל שיקרא בסוף הסיפור שפתרו את כל הספקות והתרבו אותו, התרבתה תורה בעם ישראל והתרבו הספסלים. זכותו של מי זה? זה בזכותו של רבי שמעון בר יוחאי, ככה אמר חכם. אבל האמת, יש פה רמז יותר עמוק מזה. למה? למה הגמרא גילתה רק בסוף מי זה היה? ולמה באמת רבי יהושע, שמתם לב מה רבי יהושע בעצם במילים אחרות אומר לרבן גמליאל? אלמלא אני חי והוא מת, יכול החי להכחיש את המת. כאילו במילים אחרות מה הוא אומר לו? שמע, אם הוא לא היה פה הייתי משקר. כאילו במילים אחרות אומר לו, הייתי משקר, הייתי אומר שלא אמרתי. איך זה יכול להיות? זה תנא כזה גדול יגיד בגמרא הייתי משקר? מדבר שקר תרחק, איך יכול להיות דבר כזה? אלא רבותיי, יש פה טמון פה עומק גדול, וזה ככה ייתן לנו קצת מוסר השכל. יש 2 הקדמות שאדם צריך לדעת אותן. הקדמה ראשונה, יש צדיקים שהתפילה שלהם בחינה של תפילה מכרחת. מה זה אומר תפילה מכרחת? אדם מהשורה שמתפלל כמונו, השם רוצה לשמוע בקולנו ישמע, הוא לא מתאים לו, יש כל מיני סיבות, אז אומר לא, אבל כשאדם מתפלל עוד פעם, עדיין. אבל יש צדיקים שאם הם פותחים את הפה ומתפללים על דבר מסוים, התפילה שלהם כביכול מכריחה את בורא העולם, מחמת כוח התפילה שלהם מכריחה את בורא העולם, נשמות גבוהות, לקיים מה שהם אמרו. כביכול יש להם כוח כזה מיוחד. ראינו את זה על משה רבנו. אמר לו השם, אם אתה תתפלל עוד תפילה אחת להיכנס לארץ, אני חייב לתת לך את הבקשה. מה זה אני חייב? פלל עוד תפילה, אז מה? תגיד לו, לא. יש בחינה של צדיקים שתפילתם מכרחת. הגמרא למשל סיפרה בבא מציעא, שאליהו הנביא היה בא כל יום לישיבה של רבי יהודה הנשיא. יום אחד איחר, היה ראש חודש. אמר לו, מה קרה איחרת היום? אמר לו, לפני שאני בא לפה אני הולך למערת המכפלה. מה אתה עושה שם? אומר לו, אני מעיר את אברהם אבינו, נוטה לו ידיים, אברהם מתפלל, אחרי זה אני משכיב אותו, הולך לישון, מעיר את יצחק, מעיר את יעקב. אמר לו, אבל למה אתה לא מעיר את כולם ביחד? מה זה אחד? אמר לו, אם אני מעיר את 3 ביחד והתפללו ביחד, תבוא הגאולה. והשם עוד לא רוצה שהגאולה תבוא, לכן אני מעיר אותם אחד. אמר לו, תגיד לי, סתם שאלה, לא בשביל משהו. יש בעולם הזה שלנו אנשים חיים שהם בדרגה הזאת שאם יתפללו 3 אנשים ביחד, המשיח יבוא? סתם אני שואל, לא בשביל. אמר לו, כן, יש. אמר לו, מי? אמר לו, רבי חייא ו2 בניו. חזקיה ויהודה. היה חכם גדול, רבי חייא קראו לו. היה צדיק גדול, תנא גדול. היו 2 ילדים, חזקיה ויהודה. אם 3 יעמדו להתפלל ביחד, יבוא משיח. עכשיו, הגמרא אומרת, בדרך כלל רבי חייא אף פעם לא היה עולה חזק. למה? לא יכול לבטאות את האות חטא. חטא, כל האותיות היה בסדר. חטא לא יכול. במקום חטא, מה היה עושה? במקום חטא, אדם תשמע את הפרסים ויקרב משיהה, לא משיחה, חסר להם חטא.
אין חטא. פעם כתוב שהוא אמר לבן של רבי יהודה הנשיא, מזל שאתה לא לוי, אם היית לוי היית פסול לשיר, כי הקול שלך עבה. יש לך קול עבה. אז הוא הלך לאבא שלו, אמר לו, תראה מה רבי חייא אמר לי. אמר לך, תגיד לו, כשאתה מגיע לפסוק וחיכיתי להשם, לא נמצאת מחרף ומגדף, במקום וחיכיתי, יוצא משהו אחר. אז הוא לא היה עולה חזן, אף פעם. תראה מה זה, עלות אחת. היום בן אדם לא יודע, לא חטא, לא קוף, לא עין, לא סדי, פה, לא יודע טוב. יאללה, אני חזן, נעלה חזן. נהיה חזן קבוע, מלא חזן עראי, בסדר, אבל חזן קבוע. סבא שכן, אני שמעתי אבא שסיפר על הסבא, שהיה בכנסת של העיראקים בגימל, הכנסת הגדולה שם. היו בודקים חזן, קודם כל, לפני התפילה. תעמוד פה, עומדים חכמים, תקרא את התפילה. ובכבוד אומרים לו. ושומעים אותו. אם היה שוגה באות אחת, אתה לא יכול להיות חזן. ככה היה עושה עד כדי כך. אתה מבין? היה משמעות. בכל אופן, הוא לא היה עולה חזן. אמר, חטא לא יכול, לא עולה. אמר לו רבי, עכשיו מה עשה רבי? כינס את כל אנשי העיר, אמר להם תבואו, יש הפתעות היום, חבל על הזמן. אמר לי רבי חייא, אתה עולה חזן. תוספות אומר שם על המקום, שאם הוא היה מאמץ את עצמו, היה מוציא את העוד חטא. היה יוצא לו. אמר לו, אתה עולה חזן, ושם את חזקיה ויהודה, הבנים שלו, שניהם גם כן ביחד. ואז התחיל חזרת השליח ציבור. הגיע על הברכה השנייה, אתה גיבור לעולם השם, מחיים את אימת הרב להושיע. אמר משיב הרוח, התחיל לנשוב רוח. מוריד הגשם, התחיל לרדת גשם. מחלקל חיים בחסד, מחיים מתים, התחיל להגיד מחיים מתים, האדמה התחילה לרעוד, המתים התחילו רוצים לקום. ואז נעשה רעש גדול בשמיים, אמרו, מי גילה את הסוד הזה למטה? מי גילה? כולם אמרו, מי הצביעו על מי? אליהו הנביא גילה. לקחו את אליהו הנביא, אומרת הגמרא, והלקו אותו ב-60 פולסי דנורה, זה מכות של אס, זה משהו שהוא לא נשגב מבינתנו, ואמרו לו, אתה עשית את הבלגן, אתה תלך למטה ותפזר את ההפגנה. עכשיו, מהר, למה אם הוא יסיים את הברכה מחיי המתים, נגמר. המתים קמים, בא משיח. והשם עוד לא רוצה, עוד לא הגיע הזמן. אומרת הגמרא, ירד אליהו הנביא למטה, ונדמה להם כדוב. נדמה להם כדוב גדול. עכשיו תחשוב, דוב נכנס לבית כנסת, מה קורה? כולם ברחו. עכשיו הוא בא לסיים את הברכה, מסתובב אחורה, רואה מה? אין אף אחד. אמר לבנים שלו, טוב, יאללה, בואו נלך הבית, אין מה לעשות. וכך היה. ככה הגמרא מספרת. זאת אומרת, הם היו בגדר של צדיקים שתפילתם מכרחת. זה גדר מיוחד, זה נשמות גבוהות. רבי שמעון בר יוחאי, כידוע מה שמגלה רבנו הרי, הוא היה נשמת משה רבנו. עלית למרום, שבית שבי, זה שמעון בר יוחאי. הוא היה נשמת משה רבנו. אז היה לו בנפש שלו את הכוח הזה של תפילה מכרחת. עכשיו, חז"ל גילו שתפילת שחרית נתקנה כנגד בית ראשון. תפילת המנחה נתקנה כנגד בית שני. תפילת ערבית נתקנה כנגד הגלות. עד בניין בית שלישי, הגאולה. בגלל זה תפילת ערבית זמנה כל הלילה. לילה זה חושר, זמן של גלות. אבל התפילה עד מתי? עד עלות השחר. מה זה עלות השחר? זה גאולתן של ישראל כאיילת השחר, כמעה. אז התפילה של יעקב נתקנה על הגאולה האחרונה, על הגאולה של המשיח. עכשיו, במעשה בתלמיד אחד, אומרת הגמרא. למה הגמרא אומרת מעשה בתלמיד אחד? כי עוד לא יודעים מי זה רבי שמעון בר יוחאי. עוד היה בחור צעיר. אף אחד לא יודע מי זה, מה הנשמה שלו, כלום. לא יודעים מי זה הצדיק הזה. טוב, בחור צעיר. בא לפני עכשיו, הוא היה לו תוכנית. מה התוכנית שלו הייתה? אמר, תראה, אם אני אתפלל תפילת ערבית, שהיא על הגאולה בתור רשות, זה לא יביא את המשיח, כי זה בתור רשות, זה לא מעלה חזקה. אבל אם אני אתפלל תפילת ערבית בתור חובה, ואני נשמה של צדיק שתפילתו מכרחת, אני יכול להביא את הגאולה. אז הוא אמר, רק חסר לי מהרב שיגיד לי שתפילת ערבית חובה. זהו, זה מה שאני מחפש. הלך לרבי יהושע. אמר לו רבי יהושע, תפילת ערבית רשות או חובה? בלב שלו מה הוא רוצה שהוא יענה לו? מה הוא ענה לו רבי יהושע? רשות. מה זאת אומרת? האמת שרבי יהושע רצה לענות לו חובה. כי זה מה שרבי יהושע סובר, באמת, כמו שהוא אמר אחר כך. יש מי שחולק, אמר לו לא, כולם מסכימים איתך. אז למה הוא אמר לו רשות? הוא בא להגיד לו חו, אבל רבי יהושע פתאום מסתכל וחדר לו לשורש נשמתו, אמר, מי זה הבחור הצעיר הזה ששואל אותי את השאלה הזאת? מי זה? רגע, אני רואה פה נשמה גבוהה, נשמת משה רבנו. אם אני אגיד לו תפילת ערבית חובה, והוא יתפלל אותה בתור חובה, הוא יביא את המשיח לפני הזמן ואסור לדחוק את הקץ. השם עוד לא רוצה את זה. אז לכן מה אני אגיד לו ספציפי? לא, תפילת ערבית? רשות. אז רבי שמעון התבאס. אמר, מה אמר לי רשות?
אני הולך לשאול רב אחר. בדרך כלל לא שואלים, אם שאלת רב אחד לא שואלים, אבל הוא רצה להביא את המשיח. אמר לו לרבן גמליאל רשות או חובה? אמר לו חובה, אמר אבל אמר זה כבר לא, זה למה? כי רבי יהושע אמר לי רשות, אז יש פה כבר מה? ספק, יש פה מחלוקת, זה כבר לא ייתן את האפקט הרציני. אז באמת שנכנסו לבית המדרש, אמר רבן גמליאל מישהו חולק? אמר לו רבי יהושע לא. מה פתאום? כולם מסכימים איתך. זה אמת או לא אמת? אמת, גם רבי יהושע סובר חובה. אמר לו, אז למה אמרת לבחורצ'י כזה רשות? והלא משמך אמרו לי רשות, מה עונה לו? מה זה אלמלא אני חי? והוא אומר, מה זאת אומרת? יש הקדמה של הנועם אלימלך שאומר, שאם שמתם לב, צדיקים, כשהם חיים, לא מבינים מי זה הצדיק הזה. לא מבינים מי האדם, מי הצדיק הזה. רק אחרי 120 שנה שלהם מבינים מי זה צדיק, לא ידענו, לא הכרנו, לא. למה? הוא אומר זה טוב לצדיק, שלא מתפרסמים כל המעשים שלו בחייו, כי אם ככה לא יקבל שכר לעולם הבא. אז זה טוב בשבילו. זה מה שהוא בא להגיד לו. אומר לו, מחילה, אלמלא אני חי והוא, התלמיד הזה מת, יכול החי להכחיש את המת. מה זאת אומרת? יכלתי לספר לך ולגלות לך מי זה הנשמה של הצדיק הזה. אבל עכשיו שאני חי והוא חי, אין החי יכול להכחיש את החי. אם אני אספר לך מי זה הצדיק הזה, אני מכחיש לו מהזכויות שלו, זה הכוונה. אני לא יכול לספר לך מי זה הצדיק הזה. כי יש לו נשמה גבוהה, אבל הוא עדיין צעיר, לא אסור לי לגלות מי זה הצדיק הזה. תבין? אני אכחיש אותו, אני אכחיש לו את הכוח שלו, את השכר שלו לעולם הבא. אז אין החי יכול להכחיש את החי. אז כל הזמן הסיפור, כי הוא לא אומר לו, תגיד לי מה זה הדבר הזה, אתה אומר לי פה רשות, פה חובה, מה הולך פה? תגיד, הוא לא יכול להגיד, תעמוד, תבין, תעמוד על רגליך. כל הזמן הסיפור הזה היה, כל זמן שרבי שמעון בר יוחאי היה חי, הסיפור הזה היה בסתר, בהיחווה. אף אחד לא ידע, מעשה בתלמיד אחד. רק אחרי שנים שמסדר הש"ס, ורבי שמעון הודע שמו בשערים, כולם מכירים מי הוא, אז מסדר הש"ס בסוף הוסיף, ואותו תלמיד, מי זה היה? רבי שמעון בר יוחאי. עכשיו אפשר לגלות מי זה היה. זה היה אסור לגלות, מעשה בתלמיד אחד. אבל עכשיו אפשר לגלות. אבל למה הבאנו את הגמרא הזאת? כי למה הוא אומר לו, תסלח לי, הוא אומר לו, אני לא סולח לך. עשה למען כבוד אבא, אני סולח. מה הוא נתן לו פה? איזה סיסמה, איזה קוד, מה קרה? אם לא סולח, לא סולח. מה יעזור כבוד אבא? אלא רבותיי היקרים, הגמרא אומרת, מסכת תענית, יעקב אבינו לא מת. זאת אומרת, אברהם יצחק כתוב עליהם מיתה, אבל יעקב אבינו לא מת. מקיש הוא לזרעו. מה זרעו בחיים? אף הוא בחיים. ככה הגמרא מביאה. כתוב מי כמוך באלים, השם. מה זה אלים? א', למד, י', מ', זה ראשי תיבות. יעקב אבינו לא מת. זאת אומרת, הוא בדרגה גבוהה שהוא לא טעם מיתה, לא מת. עכשיו, כתב אחד הקדמונים, למה אנחנו מתפללים שחרית, מנחה, ערבית? למה? כתוב בגמרא, תלמיד חכם שאומרים שמועה מפי בעולם הזה, אז מה קורה? שפתותיו דובבות בקבר. אדם שלומד תורה של חכם, פותח יביע עומר, פותח כל חכם שהוא זה, שפתותיו דובבות בקבר, זה אומר שנעשה לו עילוי, מעלה. אז מתפללים שחרית, שפתותיו של אברהם דובבות בקבר. מתפללים מנחה, שפתותיו של יצחק. אבל ערבית, שפתותיו של יעקב דובבות בקבר, אבל אמרת שיעקב לא מת. אם הוא לא מת, אז לא צריך שיהיו שפתותיו דובבות בקבר. אז ממילא מה? לכן התפילה שלו רשות. עצם זה שאני אומר שהתפילה שלו רשות, זה הכבוד הכי גדול של יעקב, שמראה שהוא מה? שהוא לא מת. זה מה שאמר לו רבן גמליאל לרבי יהושע. למה אתה אמרת תפילת ערבית רשות? אתה רצית להרבות בכבודו של יעקב, שהוא לא מת, אז אם ככה אתה חייב לסלוח לי. אומר לו, למה? למען כבוד אבא. איזה אבא הוא מתכוון? אבא של כולם זה יעקב. אומר לו, למה? אמר לו, אני שואל אותך שאלה. מה יעקב בירך את יהודה? לא יסור שבט מיהודה, הוא מחוקק מבין רגליו. מה הכוונה? אומר כל נשיאים, מלכים, שימנו מעם ישראל, מאיזה שבט יהיו? יהודה. אומר לו, עכשיו תראה מה קרה. אני רבן גמליאל משבט יהודה. רבי אלעזר בן עזריה הוא בכלל כהן, הוא משבט לוי. הורידו את יהודה ושמו את לוי. זה כבודו של יעקב? שאמר ליהודה בהבטחה, לא יסור שבט מיהודה. הרי למה אמרת תפילת ערבית רשות? כי חששת לכבודו של יעקב. אז אם חששת לכבודו של יעקב, אתה חייב לסלוח לי כדי שיחזירו אותי לנשיאות, לקיים את דברי יעקב, לא יסור שבט מיהודה. תפס אותו מיני ובן. אמר לו, אם ככה, אין לי מה להגיד לך, בסדר, יאללה, אני סולח לך. הכל בסדר. זה יסביר לנו את כל המהלך הזה של הגמרא, איזה אור גדול זה שופך פה על העניין והנקודה הזאת. אז מה למדנו היום רבותיי יקרים?
למדנו היום על המעלה של בת קוף כבת כף, שאדם צריך להודות להשם יתברך על כל דבר. שבטך ומשענתך, הם ינחמוני. וגם למדנו על מידת החסד, כמה זה דבר גדול שיהודי עוזר לשני. אפילו בחיוך, נותן לו חיוך, נותן לו מילה טובה, נותן לו עידוד. זה דבר שיכול להחיות אותו, לחזק אותו, לתת לו עוצמה. וגם למדנו על הבחינה של הצדיקים הקדושים, רבי שמעון בר יוחאי וכל המדרגה הזאת, כדי לקיים את דבריו של יעקב אבינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא כל ישראל לפיכך, ירבה אליהם תאומץ שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו ידיד תורה וידיד.